השלב העצים, תהיה לנו אפשרות להעתיק חלק מהכוח צפונה. ואנחנו נעשה את זה. קודם כל למטרות הגנה, ושנית, כדי להחזיר גם את התושבים שלנו הביתה. אם נוכל, נעשה את זה בדרך מדינית, אם לא, נעשה את זה בדרך אחרת. אבל אנחנו נחזיר את כולם הביתה, את כל תושבי הצפון וגם תושבי הדרום. כלומר, זה בטווח של חודש. סיום השלב העצים? כן, עד חודש. זה קרוב מאוד. אני רואה כותרות בעיתונים. אם יהיה הסכם, הוא יהיה הסכם לפי התנאים שלנו, והתנאים שלנו, כן? התנאים שלנו הם לא לסיים את המלחמה, לצאת מעזה ולהשאיר את החמאס על כנו. אני מסרב להשאיר את החמאס על כנו. אנחנו צריכים לחסל אותו. ספר לנו אתה, איך אתה לא דיברת עד היום בתקשורת? בסופו של דבר אתה צריך לעשות שני דברים. תצטרך את הפירוז הצבאי המתמשך על ידי צבא ההגנה לישראל, וצריך להקים מינהל אזרחי. אני מקווה בגיבוי ובניהול של מדינות מסוימות באזור. אני חושב שזו הדרך הנכונה להתקדם. אנחנו אמרנו פה אני אגיד לך מה אני לא מוכן לעשות. אני לא מוכן להקים שם מדינה פלסטינית, שני דברים. תצטרך את הפירוז הצבאי המתמשך על ידי צבא ההגנה לישראל, וצריך להקים מינהל אזרחי. אני מקווה בגיבוי ובניהול של מדינות מסוימות באזור. אני חושב שזו הדרך הנכונה להתקדם. אנחנו אמרנו פה אני אגיד לך מה אני לא מוכן לעשות. אני לא מוכן להקים שם מדינה פלסטינית, אני לא מוכן למסור את זה לרש"פ.